שלי הקיבל כדור בברך עכשיו פצוע, כן הוא סובל. הקיקו אב לו ובוחר, כן קר שלא הוא נכה. אוי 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 I'm singing, אוי ואבוי, אוי ואבוי לו, אוי ואבוי. הביטחון שלי בא ואמר אני צריך טיפול נפשי, כן כך הוא אמר, ומיד הוא קם ורץ להתאשפז טיפול. אני רץ קיקו יב לו ובוחר, כן כך שלא הוא נכה. I'm singing, אוי ואבוי, אוי ואבוי לו, אוי ואבוי. לכן המלצתי לו על כמה שינויים, מאז הוא לא אוכל חריף ומפחד מהטעויים, אוכל רק שוקולד. זה נחמד, זה נחמד לו, זה נחמד. חתיך ורומנטי, כן זה אני, שגם הכלב שלו שרמנטי ורוצה להזמין אותך לעלות לאיזה משהו סימפטי. כן שוב פעם נפלתי, החלקתי, מעדתי עמוק בתוך הקקי של הכלב יקי, חברו הטוב של האדם.